הפרשה הזאת, פרשת חוקת, יש את החטא הגדול שעם ישראל ביקשו מים, התלוננו על המים, ומשה רבנו עליו השלום, במקום לדבר אל הסלע, יקה אל הסלע. ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא למשה ולאהרון, יען אשר לא הקדשתם אותי לעיני בני ישראל, בגלל שלא עשיתם את הדברים כמו שאני אמרתי, אני ביקשתי שתדברו אל הסלע, ואתה יקד את הסלע. אז ירד פה בקידוש שם שמיים. בגלל שירד בקידוש שם שמיים, לכן לא תעברו את הירדן, אתם לא נכנסים לארץ. באמת מה היה שם? יש איזה מחלוקת גדולה במפרשים. יש רשי, רמב"ן, רבי חיים בן עטר מביא, בן עזרא, חולק עליהם, יש בזה מלא דעות. באמת מה החטא היה שם? אבל בואו ניקח איזו נקודה שראיתי אצל האדמו"ר, רבי יהושע פינטו, השם ייתן לו רפואה וחיים, שהרב אומר, יש מחלוקת יסודית בין הרמב"ן לבין רשי. רשי אומר, מה החטא של משה רבנו היה? משה היה צריך לדבר אל הסלע, והסלע היה מוציא מים לכולם. הוא לא דיבר, הוא הקה. זה שהורדת את עוצמת הנס מדיבור להקעה ביד, בהורדה הזאת של הנס, גרמת שלא יהיה קידוש שם שמיים ברבים. הרי מה המצווה הכי גדולה בעולם, צדיקים? אין לך מצווה יותר גדולה בעולם מלקדש שם שמיים ברבים. אדם הולך למקום מסוים, אדם הזה היה פעם אדם חילוני, לא הולך בדרך השם. עכשיו ברוך השם הולך בדרך השם. הוא נמנע מללכת לאותו מקום. העולם יודע את זה, זה קידוש השם. אחרי להפך. אדם שהוא נראה, שומר תורה ומצוות, מגיע למקום שלא צריך להגיע, הוא נקרא מחלל שם שמיים ברבים. חילול שם שמיים ברבים זה העבר הכי קשה שיש. הרמב״ם כותב להלכה נפסק, אין לזה כפרה. לא יכופה לכם בחטא הזה עד תמותון. זה דבר קשה. אבל קידוש שם שמיים ברבים זה גם מצווה הכי גדולה שיש. השם אמר למשה, דבר אל הסלע. משה רבנו הקה את הסלע. נכון, היה נס. יצאו מים מהסלע. אבל זה לא הנס שאני רציתי, אומר בעולם. מה אני רציתי? אני רציתי שדבר אל הסלע. אנשים יבינו שגם הדומה מבין. הנה משה דיבר, ויצא מים מהסלע. אתה הורדת את הנס. הורדת את הנס, טוב, תישאר במדבר. אתה לא עובר את גבול אילת. אתה לא נכנס לארץ ישראל. לא הוא ולא אהרון. זה רשי. הרמב"ן אומר, זה לא החטא של משה. הרמב"ן עליו השלום אומר, מה החטא של משה? שם כתוב בפסוקים שמשה רבנו אמר לעם ישראל, שמעו נא המורים, המן הסלע הזה נוציא לכם מים? מה זה מורים? סרבנים. אתם עם קשי עורף אתם. אתם סרבנים. מדברים אתכם 200 פעם, אתם לא מבינים. אז אני אומר לכם עכשיו, שמעו נא המורים. אתם סרבנים, מורדים. המן הסלע הזה אני אוציא לכם מים. אומר הרמב"ן, בגלל שמשה רבנו אמר כך לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה, קראת לעם שלי מורים, אה? סרבנים? אתה לא נכנס לארץ. מחלוקת רמב"ן ורש"י הקדוש, יש עוד כמה מפרשים, אבל לא ניכנס. אומר הרב, באמת צריך להבין מה היה שם ואיך היה שם. אומר הרב דבר נפלא. אומר, תראה, יש גמרא במסכת חגיגה, כמדומני חגיגה. הגמרא שמספרת על רבא בר שילא. שרבא בר שילא אומר את הגמרא, פעם היה הולך בדרך ופגש את אליהו נביא זכור לטוב. אמר לו רבא בר שילא לאליהו נביא זכור לטוב, תגיד לי, מורנו ורבנו, הקדוש ברוך הוא עכשיו בשמיים, מה הוא עושה? אמרו לו, הקדוש ברוך הוא יושב ולומד תורה, והקדוש ברוך הוא אומר דברי תורה בשם התנאים ובשם האמוראים. מזכיר, כך רבי עקיבא אומר, רבי אליעזר אומר, רבי יהושע אומר. אמרו לו, רבי מאיר, אמר לו, רבא בר שילא, את כולם הוא מזכיר? אמר לו, כן, חוץ מבן אדם אחד. אמר לו, מי הוא לא מזכיר? אמר לו, את רבי מאיר. את רבי מאיר בעל הנס הקדוש ברוך הוא לא מוכן להזכיר. אמר לו, למה? אמר לו, כי רבי מאיר בעל הנס הרב שלו, מי היה? אלישע בר אבויה. ואלישע בר אבויה, סוף ימיו, יצא לתרבות רעה. הוא עזב את הקדוש ברוך הוא, הוא עזב את בית המדרש. הוא יצא החוצה, הוא דיבר שרה נגד תלמידי חכמים. הוא סגר בתי מדרשות. אז הוא עשה דברים קשים ביותר. ורבי מאיר בעל הנס, זכותו דגן בעדנו, רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס קיבל תורה ממנו. אז
בגלל שרבי מאיר למד תורה אצלו, הקדוש ברוך הוא לא אומר את השם של רבי מאיר. אומרת הגמרא, אמר לו רבא בר שיליא לאליהו הנביא, למה? אבל רבי מאיר בעל נס הוא צדיק. רבי מאיר בעל נס רימון מצא. תוכו אכל, קליפתו זרק. רבי מאיר בעל נס מצא את אלישע ברבויה, הרב שלו. רימון מצא, הוא היה מלא חוכמה. תוכו אכל, קליפתו זרק. הוא לא התבלבל ממנו. כשאנשים פעמים רואים איזה רב נפל, איזה אדמו"ר, לא יודע מה. אדם צריך לדעת שהדרך היא סלולה, התורה היא אמת. מי נפל? נפל, מה נעשה? מתפעלים עליו שיקום. אבל אדם לא התבלבל משום דבר בחיים. התורה היא תורת אמת. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בכוח התורה. אם לא היה תורה, לא היה עולם בכלל. כלום לא היה. והתורה הזאת היא אמת. תורת אמת נתן לנו, ברוך השם, בחר בנו. תורת אמת. אז רבי מאיר הוא לא מתבלבל. הוא צדיק, אמר לו. אומר את הגמרא, בעודו מדבר עם אליהו הנביא, אמר לו, אליהו הנביא, רק רגע, עכשיו שמעתי, למעלה בשמיים, שהקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר בני אומר, כך וכך. אומר רבי יהושע פינטו הצדיק, אומר, הגמרא הזאת צריכה ללכת עם כל בן אדם בחיים שלו. כל דיבור ודיבור שאנחנו מוציאים פה למטה בארץ, הוא נשמע בשמיים. אומר הרב, אין לך דבר יותר קשה בעולם מן הדיבור. אם אנחנו נשב פה אפילו אנשים פשוטים, ונדבר על אבי בעל הפיצוצייה בשכונה א' באילת. סתם דוגמה אתן עכשיו. ואתה תאמר, תשמע, אחי, המחירים שלו, הוא גונב את האנשים. והשני אומר, תשמע, הוא לא רק גונב את האנשים, הוא גם עושה טעויות עם אנשים. ולהתחיל לדבר עליו עכשיו דברים קשים, אומר האדמו"ר, אפילו שאנחנו אנשים פשוטים, למעלה בשמיים אנחנו סוגרים לו את כל המזל. אתה סוגר לו את הפרנסה. אתה סוגר לו את החיים. הדיבור, אתה סוגר לבן אדם את החיים. בגלל זה אחד מהדרכים בחינוך שהרבה אנשים לא יודעים, רק מי שלומד הרבה תורה מבין קצת, זה שאבא מעולם לא יאמר לאשתו או לקהל סביבתו, על הבן שלו דברים לא טובים. הבן לא מתנהג יפה, דבר איתו, תוכיח אותו, תגיד לו, תשמע, תתעורר לחיים שלך, תתנהג יפה וכו'. אבל לבוא ולהתחיל לומר בפה כל הזמן, הילד הזה הוא לא מצליח, הילד הזה הוא לא יוצלח, סתם יצא על הפנים, הילד הזה הוא טיפש, הילד הזה הוא מפריע, הילד הזה הוא מקלל, ואתה כל הזה מנגן את זה בפה, האבא בידיים, סוגר לילד את המזל, סוגר לו את החיים, גם אם הילד רוצה לעלות עכשיו, הוא לא יכול. מי סגר לו אתה? בפה תמיד תאמר טוב, גם כשהמצב לא טוב. תתפלל לשם, תפתור את הבעיות, תדבר בשקט. כלפי העולם, רק טוב. לעולם אל תוציא דבר רע. כי אם הוצאת אפילו בסתם, נתפס. אומר האדמו"ר, יעקב אבינו עליו השלום, שהיה מלאך השם צבאות. אולי לאחד קם, ואמר לארבע אנשים שלו, זהו מספיק. בוא ניקח את הפקע לך, את הדברים, וניצא פה מהבית של לבן הארמי, זה היה חמיב. הוא לקח את רחל, את לאה, את בילה ואת זלפה, וברח באמצע הלילה. ויוגד ללבן כי ברח יעקב. בבוקר לבן קולט אחד ועוד אחד, בוא נעזה פה החתן שלי ברח, אה? התעצבן, עלה על הסוסים, רחב, אחרי כמה ימים תפס אותו. אמרת, לא מתבייש? ברחת לי, מה זה, באמצע הלילה, כמו זה גנב. לא נדעת לי לנשק את הנכדים שלי, את הבנות שלי, מה, כאילו יצא עליו. לבן על יעקב. מה אמר לו יעקב? תראה מה אמר לו מפחיד. אמר לו יעקב אבינו, אתה יודע מה ברחתי? יראתי, כי אמרתי, פן תיקח את בנותיי. יראתי, פחדתי, כי אמרתי, נפלט לי מהפה בטעות, כשדיברתי עם הבנות שלך, שאתה עתיד לבוא ולקחת את הבנות, את נשותיי, את הנשים שלי, שזה הבנות שלך, בגלל שיצא לי בפה בטעות שבוע שעבר, בשולחן, שישבתי עם הבנות שלך שאני נשוי להם, ואמרתי להם שאבא שלכם לא יעשה לנו פה איזה מהלך, וישים את היד פה על הבית שלי, מה שזכיתי, מה שעמלתי וטרחתי וכו', בגלל שזה יצא לי בטעות מהפה, יראתי, כי אמרתי, פן, תיקח את בנותיך מעימי. אומר האדמו"ר, על מה יעקב ברח? למה יעקב פחד ממישהו? יעקב עמד מול עשיו, השבית אותו. לבן השבית אותו.
יעקב עבר את מעבר יבוק, ירד למלאך מן השמיים, מלאך המוות ירד, מי ירד? סמך מהם, נלחם איתו כל הלילה, ויבטא יעקב לבדו ויאבי כי שימו עד עולות השחר, והכניע אותו. הוא פוחד ממישהו? לא פוחד, אבל אני אמרתי. אני הראתי כי אמרתי. כי הוצאתי מהפה. אפילו סתם אתה מוציא מהפה, נתפס, אחי. הדברים נתפסים. אומר האדמו"ר, הפה של הבן אדם, אין לך דבר יותר קשה ממנו, צדיקים, ואין לך גם הפוך. דבר יותר חזק ממנו, איך אנחנו מתפללים לשם, במה? בפה. אתה לומד תורה, מקיים את כל העולמך. בפה. הכל איך אתה עושה? בפה אתה עושה, מה אתה עושה? אתה מבין לך עכשיו על האוכל, איך אתה מבין? בפה, הכל זה פה בכלל. הפה, זה החותמת של כל העולם, בהכל. כשאתה מדבר רע, אפילו סתם, אתה לא מתכוון, אתה יודע מה, אתה מדבר ככה סתם, תשמע, אתה אומר לי, אשתך, אמא שלך שתהיה בריאה, היא עושה אלף בית גימדד, היא עושה טעויות, היא פה. אמרת בפה, נתפס. הפה של הבן אדם, צדיקים. הפה, תראו את הפרשיות האחרונות, כל הפרשיות. מכות של החיים, אני אומר, הכל פה. גם פה עכשיו, שמשה בוא נכנס לארץ, למה? גם פה על הפה, לפי שיטת הרמב"ן. מה אומר לעם ישראל? שמעו נא המורים. אמין הסלע הזה נוצא לכם מים. אמר לו, בואו למה קראת עליהם? סרבני, מה? אתה לא נכנס לארץ. תשאר. בואו נא, אני מסר לי את החיים שלי לעם ישראל. אני. רצתי כסוס שוטף במלחמה בשבילם. מסר לי את החיים אלף פעם. אתה רוצה להיכנס? אמר לו, אתה לא נכנס. אבל למה? למה דיברת? נגמר, תשאר פה. אל תיכנס. למה? כי הוצאת מן הפה. אומר האדמו"ר, כשעם ישראל יצאו ממצרים צדיקים, אתם זוכרים, הגענו לים ורצינו שהים ייפתח. הים לא נקרע. עם ישראל הוא בלחץ, התחילו לצעוק, נכון? משה רבנו גם היה בלחץ, גם הוא התחיל לצעוק. צעקות מכל הכיוונים, בסוף בא משה רבנו, לקח את המקל, הטע את המקל על הים, נפקע הים, ואתם עברתם בנס. יצאתם ממצרים בנס. בתוך מצרים, 10 מכות מה? איך באו? לא התפללתם על זה, זה נס הכל, מה? משה רבנו עמד שם, אמר יאללה, מכת דם, בום. שיבש אותם, הלאה, עבר כמה שבועות, פרעה עוד הפעם התעורר, אמר לא רוצה לשלח, אמר לא אין בעיה, גבר, קח צפרדע, נלך תסתדר איתה. הלאה, נגמר צפרדע, קח קיני, הלאה, על זה, קח דבר, קח ערוב, קח שחיר. הכל היה בדרך ניסית. אומר האדמו"ר, למה הכל היה בדרך ניסית, צדיקים? למה? למה זה היה בדרך נס? כי עם ישראל לא היה להם כוח של זכויות. אז זה היה כמו מתנה. בעולם אמר לך, תשמע, אני מלווה לך. אתה בא אליי, אני הבנק? מה אתה רוצה? תשמע, אני רוצה משכנתה. כמה זה? זה 1.8. אז כמה אתה צריך? צריך 1.2, משכנתה. אתה צריך אותי עכשיו. אני הבנק, נכון? מה אני עושה? מלווה לך. אתה לא מחזיר, אתה מחזיר ברז בניין, אתה מחזיר פי 2.5, עזוב. אתה מחזיר. אותו דבר, בעולם עשה להם ניסים בהתחלה, אתם זוכרים? ניסים גדולים. אבל הנס הזה שמור למעלה, מותק, אתם תחזירו. אין דבר כזה. זה מתנה לכמה שנים, מותק, כך. אתה תצטרך להחזיר. אבל עם ישראל, שכבר הלכו במדבר, עכשיו, בפרשיות האלה, ו-40 שנה הולכים, וכבר למדתם תורה, ואתם הולכים בדרך השם, אז יש להם זכויות או אין להם? יש להם, נכון? יש להם זכויות. מה הקדוש ברוך הוא רצה? מה אמר למשה? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, דבר אל הסר. למה דבר? אני לא רוצה שיהיה פה נס בגדר של הלוואה. כי עם ישראל כבר צדיקים. אתה רואה אותם? הם לומדים תורה. הם הולכים בדרך השם. הכל טוב. אז מכוח הזכויות, אתה רק דבר אל הסלע, הסלע יוציא מים. משה רבנו מה עשה? אמר להם לא, שמעו נא המורים. אמין הסלע נוציא לכם מים. בגלל שהוא אמר את המילה שמעו נא המורים, איך הוא קרא לעם ישראל? מורדים. הוא קרא להם סרבנים. ברגע שהוא קרא להם מורדים וסרבנים, הוא סגר להם את השפע למעלה. כבר לא יכול להיות לכם דבר בכוח הזכויות. כי אני קראתי לכם מורדים, אני סוגר לך את השפע. אתה לא יכול לעשות כלום עכשיו. לכן כשמשה רבנו דיבר אל הסלע, כתוב במדרש, הוא לא רצה להוציא מים. משה מדבר איתו. חבר, משה דיבר אל הסלע לפני, אבל הסלע לא הוציא מים. למה? כי אתה אמרת בפה, שמעו נא המורים, שמעו נא הסרבנים, אמין הסלע הזה נוציא לכם מים, איך שקרא להם מורדים, סגר להם בשפע, אומר רבי ישעיהו.
עכשיו גם מה אתה צריך לעשות? למה? כי להכות זה גבר נס. וזה גם פרשת קורח, עשו לו גם משהו, כי אמרו עליו משהו, גם לסגור לו. כן, ככה סוגרים. ואפילו שהוא לא עשה דרך, אבל אנחנו נגמר. לכן אומר הפרשה הזאת, אומר מורנו הרב, משה רבנו לא יכל להוציא מים מהסה. גם היה רוצה. כתב בפה שלך סגרת. מה אתה רוצה? אתה קראת להם מרדנים. עד עכשיו בשמיים היו בשבילי צדיקים כולם. אתה יצאת עליהם, מה אמרת? איך קראת להם? מורים, מרדנים, נכון? סגרת לי אותם. עכשיו דבר על הסלע, כמה אתה רוצה? זה לא יוציא לך מים. אתה רוצה להוציא? אתה צריך נס עכשיו. תפעיל ניסים. מה ניסים? תביא את המטה, המטה יש בו ניסים. בום! מוציא להם מאמר בעולם, עשית טעות. טעות, משלמים. מה? שר באלת. ערבות מואב. זהו, תעלה על ארנבו, תגיד שלום מכולם מרחוק. אני רוצה אותי ירושלים. אני אראה לך אותה, אני אוהב אותך. הגמרא אומרת שהוא קיפל את כל ארץ ישראל תחת משה רבנו. הביא לו כמו תמונה, קיפל אותה כל, כך תראה. הנה ירושלים, פה עוד להיות בית המקדש, פה זה, פה כך, פה, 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 פה. הרמב"ן עליו השלום אומר דבר מפחיד, הוא אומר תדע לך בני, שאם משה לא היה נופל פה בדבר הקטן הזה, ולא היה את החטא של מי מריבה, המהלך של המים, אתה יודע מה היה קורה? משה היה נכנס לארץ ישראל, תשמע מה היה קורה, זה מפחיד. משה רבנו היה בונה להם בית המקדש. עד היום בית המקדש היה קיים. אחד, לא צריך 200. עד היום היינו חיים בגאולה. אנשים היו חיים נצח. היה פרנסה בשפע. לא מלחמות, לא מחלוקות, לא קורונה ולא מקרונה. כלום לא היה. עד היום. ככה היה צריך להיות. תראה על חטא אחד. משה לא נכנס, התבלבל כל העולם. עם ישראל נכנסו, חטאו פה, נפלו פה, עלו, ירדו. ישוע בן נפטר, קם המלך ההוא, המלך ההוא, הנביא ההוא, זה שיקר, זה רימה, זה עלה, זה ירד עד היום. אנחנו בסרט שלא נגמר. אומר הרב ישוע פינטו הצדיק בספר, בתורת הריף, אומר כל זה על מה? פה, מוצא שפתיך תשמור. הפה, אחי היקר, אל תוציא מהפה שום דבר רע. רק טוב. אבל יש דברים רעים. בסדר, תתפלא. מה אתה רוצה? דבר עם השם. תגיד לקדוש ברוך הוא, השם, אני מבקש, השם תעזור לי, השם כך המצב, השם כך וכך, תפתח לי, תרחם עליי, תעיר לי, תרומם אותי, תיתן לי, תעשה לי. זה בינך לבין הבורא חופשי. אבל כלפי העולם, תיזהר. תיזהר כלפי העולם להוציא דברים שלא צריך להוציא. וזה האחים יקרים, הכוח הגדול שאנחנו בשבת קודש, הקהילה שלנו, שוב הישראל, של האדמו"ר יושיע פינטו, השם שמח את הרב יושיע אותו. אנחנו כל שבת יש לנו איזו סגולה מסוימת, גדולה ועצומה, שאנחנו קוראים ספר דברים בשבת. מה אנחנו עושים בספר דברים בשבת שאנחנו קוראים אותו? כותב הקדמון, רבי אברהם גלנטי עליו השלום, כותב, אומר אדם שקורא ספר דברים, זה משה רבנו עליו השלום, כל התורה זה משה רבנו, אבל זה ספר שמשה רבנו ביקש רשות מהקדוש ברוך הוא לכתוב אותו. כל הספרים, השם מדבר, אומר למשה כתוב, אני מדבר, כתוב. משה כותב, בראשית, שמות, ויקרא במדבר. ספר דברים, זה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ארץ ישראל, רציתי להיכנס, השארת אותי פה באילת, פה על ההרים. אתה לא נותן לי להיכנס. בסדר, הבנתי, אתה לא רוצה למחול לי כאן. זה תקוע, הבנתי. אני יכול לבקש בקשה אחרת? כן, מה אתה רוצה? אני רוצה להשאיר משהו לבנים, לעם ישראל, אני אוהב אותם. תת להם משהו ביד, משהו חזק ביד. מה אתה תכתוב? ספר דברים. לכן הוא נקרא משנה תורה. הוא משנה לתורה, הספר הזה. מי כתב אותו? משה רבנו, אומר רבי אברהם גלנטי. כשבן אדם קורא ספר דברים מההתחלה ועד הסוף, נכנס בו נשמת משה רבנו. ונשמת משה רבנו היא בעצמה אומרת את ספר דברים מאותו גרון של אותו יהודי שקורא ספר דברים. לכן אנשים לא מבינים, רבי חיים איך אנשים קוראים ספר דברים, רואים ניסים. אומרים, מה זה הדבר הזה? אף אחד לא מבין, מה, כאילו מה? זה תמיד היה, מה לא ימצאנו כלום, תמיד היה ספר דברים. פתאום הרמנו את זה כאילו, פתאום קלטנו מה מדובר, כאילו פתאום בא האדמו"ר, עשה לזה הרמה, אבל אתה יודע מה. תמיד חכמים לפעמים מתווכחים קצת איתי,
רבי חיים, מה, ואני כל השבת לומד גמרא, לומד זה, לומד עניינים. אז אני, מה, אני אקרא ספר דברים, זה ביטול תורה. אני אומר, תשמע, אתה צודק שעמל תורה זה לשבת על הגמרות, על המשניות לפרק, אבל הסגולה שיש פה, אין אותה בשום מקום. זה כוח סגולי של משה רבנו. בפרט שהתנ"ך, תורה, נביאים, כתובים, חלק גדול מהמפרשים אומרים שאפילו בגריסה שאדם רק קורא בלי להבין, נחשב לו כתלמוד תורה. אז כשאתה לוקח בשבת קודש ספר דברים, אחי היקר, אתה מקדש את הפה, את כל האיברים, כי משה רבנו, השתבח שמו לעד, מדבר מגרונו של האדם. זה זכרו תורת משה עבדי. זה אומר האדמו"ר, זה זכרו תורת משה העבדי. כי זה מה שמשה רבנו השאיר. וכך כותב אבני יששכר עליו השלום. במאמר של חודש סיוון, אומר אבני יששכר, דע שלמעלה ברקיע יש תתקנה רקיעים. 955 רקיעים. ואין רשות ברקיעים האחרונים לאף אחד להיכנס. כל המלאכים יש להם רשות עד 900. 55 אחרונים, אפילו הממתת, שהוא נקרא המלאך הכי גדול, שרו של עולם, הוא לא יכול להיכנס ב-55 האחרונים. אף אחד לא נכנס. זה של הקדוש ברוך הוא. זה. לכן תסתכל, ב-55 פסוקים האחרונים פה, של ספר דברים, כתוב שם, ראו אתה כי אני ואין אלוהים עמדי. אני מחצתי ואני ארפה. ואין מציל מידי. מה אומר השם? ראו, כי אני, ואין אלוהים עמדי. אומרת הגמרא הקדושה, במקום שנאמר אלוהים בסתם, לא על הקדוש ברוך הוא, אלוהים זה מלאך. כך כותב רש"י. מה אומר השם? 55 פסוקים אחרונים. ראו, אני, ואין אלוהים מלאך עמדי. זה 55 פסוקים אחרונים. מפה זה רק אני לבד. אני הקדוש ברוך הוא. הנה הפסוק. קורא לכם. ראו עתה. כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי. אני אמית ואחיה. מחצתי, ואני ארפא, ואין מידי מציל. אומר בורא עולם, מי הפסוק הזה? זה בדיוק 55 פסוקים לקראת הסוף. תראה מפחיד. הוא אומר, רק אני פה, אומר בורא עולם. גם מלאכים יכולים להגיע. הוא אומר, הבני יששכר, עליו השלום, אומר, הפינטו הצדיק בשם הבני יששכר, בשם רבי אברהם גלנטי, רבי אליעזר מגרמיזיה ושאר מפרשים, כשבן אדם קורא את ספר דברים, הוא פותח את כל הרקיעים, הוא עובר את 900, כן, פה, הגעת עכשיו עד לפה, זה 900. עד פה 900, גם למלאכים יש רשות להיכנס. מפה קדימה, הם לא נכנסים, הנה כתוב. אבל אתה כן נכנס. מי אתה שתיכנס? מי אני שיכנס? אנחנו מלאכים? לא, אבל בכוח של ספר דברים, מההמשך של הפסוקים, אני פותח את השערים. לכן אתה פתחת את כל השערים, שבת קודש, עוד ביום של משה רבנו עליו השלום, זה יום השבת, יש למשה רבנו עניין גדול מאוד עם שבת, פעם באה נאריך יותר. אתה גמרת את הספר בשבת מותק, עכשיו תבקש. עכשיו תבקש. למה? כי עכשיו אתה עומד, זהו, אתה מול כיסא הכבוד, נכנסת. גם ל-55 פסוקים אחרונים, זה לא פשוט. זה משקל עצום. בגלל זה אנשים לא מבינים איך רואים מיסים, איך ככה, איך מסתדר לי ככה, איך ביקשתי ככה, קרה ככה. רבי חיים, מה זה? למה מה זה אנחנו? זה משה רבנו, מה זה? זה הכוח של התורה הקדושה. זה הכוח הסגולי של ספר דברים. כמה לקרוא אותו בשבת? לוקח שעה ו-45 דקות. פחות מתהילים ב-50 דקות בערך. זה ארוך. עוד הרב, עכשיו שאלה? כן. אין דבר כזה יותר חשוב. שתיהם חשובים. שתיהם חשובים מאוד, מאוד, מאוד. למי יש יותר כוח? לקדוש ברוך הוא. קדוש ברוך הוא יש לו הכי הרבה כוח. פשוט תהילים זה משהו אחר, צדיקה, וספר דברים זה משהו. ספר דברים זה פותח לך את השערים עד הקדוש ברוך הוא. ככה קיבלנו מריבותינו. ספר התהילים נקרא זמירות, מלשון מזמרה. הוא בא לטהר יותר, להסיר את הקוצים. כמו אדם הולך לגינה, יש לו בגינה דברים מפריעים לו. מה הוא עושה? לוקח? מזמרה. הוא מזמר את הקוצים, נכון? ספר התהילים של דוד המלך, זכותו תגן בעדנו. אמן. הוא מזמר את הקוצים.
ההפרעות, כל השיבושים, כל הפגמים שיש לאדם, מחשבות לא טובות, הוא מזמר, הוא מטהר. זה הספר תהילים. ספר דברים, זה מכניס אותך לאלוקים. אני מציע לך צדיקה בשבת לקרוא את שתיהן. גם תהילים וגם דברים, משתבח שמו, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. קחו עמכם דברים, כתוב. הקהילת יצחק, מה כתוב שם? והיא אחר הדברים האלה, האלוהים יסעת אברהם. אתה רואה שגם אברהם אבינו אחז בספר דברים, אחי. כולם אחזו בספר דברים. לכן אנחנו הבאנו לכם פה כמה ספרי דברים, שיהיה לכם... מי רוצה ספר דברים שאני אתן לו? תביא לצדיקה הזאת, אתה תן לו גם לזה, צדיק. תן להם אל חנן שמה. תעביר את זה לאנשים. תן לו גם הצדיק הזה. מי שבאח לאותינו הקדושים, אברהם, סבי, יעקב, משה, אהרן, דוד, שלמה, מברך את כל הציבור. בפרט את כל האנשים שלקחו ספר דברים, שם ישמרם ויחיים. כל צרה ונזק יצילם. פתח להם, היה לו צרוע טוב. תן להם ברכה, שמחה, ישועה והצלחה בכל מעשה ידיהם. שמור אתכם מכל דבר רע. יצחיל אתכם מהקורונה, תזכו לאכול כל יום מקרונה בסלסה. תראו ברכה, שמחה, נחת וכל הטוב. יש פה עוד דבר שהבאתי לכם, מתנה גדולה מאוד מאוד מתוקה מדבש. זה שוט הרב. זה צדיקים, קונטרסים, שאלות אקטואליות. תשאלו את הרב על המקרונה, על כל מיני דברים. חינוך הילדים, הכל שאלה של בן אדם ותשובה של הרב. זה מתוק, מתוק, מתוק. חלק להם. כך. כל אחד ייקח. זה, אתה יודע, אתה במיטה ככה שוכב, קורא, השתבח שמו של המלך. זה מתוק, מאוד מאוד. שמיתן לך ברכה, שמחה צדיק, ויעיר לך את החיים, נשמה יקרה. אני רוצה שתעזרו לי באיזה דבר קטן, אפשר לקבל עזרה פה? תענו לי כמה אמנים על הקדיש, לא התפעלתי ערבית. אז אכפת לכם שאני אתפלל? אפשר? אז אני אעשה עכשיו רבי חנניה, אתם רוצים לעשות עם נשמת החם? אני מניע, אבל מגיד קדיש, יש לנו גם כמה אנשים שאמרים קדיש. יופי, אז רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ויקח ריבונם תורה מצוות שלמה, ויחפץ למען צדקו יקדים תורה וידים.